מבצעים באסתטיק סנטר על מגוון הפאות, תוספות שיער והטופרים, גם יד ראשונה וגם יד שנייה. אם את מחפשת להתחדש בפאה או לשדרג פאה קיימת שלך בתקציב אפשרי, אם את סובלת מהתקרחויות או שיער דליל, אם את חושבת כבר תקופה על תוספת שיער או פאות או יחידת שיער אחרות, זה הזמן בשנה שתוכלי למצוא את המבצעים היותר גדולים. יש לנו מגוון מאוד גדול, מעל 800 פאות ותוספות שיער משיער איכותי ולא מעובד. יש לנו ליין של פאות יד שנייה שנראות ומרגישות כמו יד ראשונה. מה שתבחרי יעבור התאמה אליי, כדי שזה יראה טבעי וממש חלק מהשיער שלך. אנחנו נוודא שהתספורת, גוון ואורך הפאה מחמיאים לך. חלק מדידה ובחירת יחידת שיער נעשה מול פענית שמתמחה בעיצוב שיער. ניתן לרכוש טלפונית או פרונטלית.